מישהו ברבים, לך פוס את הבן אדם שלא יענה, ואם הוא לא ענה, תבקש ממנו ברכה. עבר הרבה זמן. הגיע היום המיועד, הוא היה בחתונה. באותו חתונה נכנס אדם, לא יודע על מה היה מריבה, ההוא הלבין אותו ברבים, ההוא לא היה לו כוח אפילו לענות. עכשיו, אותו אדם שבא לרבי חיים קניבסקי או לסטייפלר, פתאום נזכר מה שהוא אמר לו, הוא רץ אליו, אמר לו, מתחנן אליך, תברך אותי. ההוא לא הבין מה הוא אומר, תתחנן, תברך אותי. אמר לו, מה אתה רוצה? בן זכר, שבעזרת השם תזכה שנה הבאה לבן זכר. בשנה הבאה הוא לא לבן זכר. כמו זה כוח, אדם שלא עונה. אתה יכול לבקש ברכה לעצמו ככה? אתה יכול לבקש ברכה לעצמו? ודאי, יבקש עליו, משפחתו, על מה שהוא רוצה. זה יותר גדול מכובש עיר. אדם שעובד על המידות, הגמרא מפורשת נדרים כ"ב. הגמרא אומרת שישי אבי דוד אמר לדוד המלך, שים שומר ולך תראה את מה שלמה, לראות מה שלמה הצאן, מה שלמה אחיך. אבל תשאיר שומר על הצאן, כך כתוב בשמואל י"ז. תשים שומר, שלא תשאיר את הצאן לבד. דוד הלך, מי ראה אותו והוכיח אותו? מי זה אחיו הגדול? אליאב. ראה אותו ואמר לו, למה נטשת את מעט הצאן? למה זה ירדת ולמה נטשת מעט הצאן? ואז הוא הוכיח אותו מאוד, ודוד לא אמר כלום. אחר כך הוא אמר לו, אבל השארתי שומר, לא עשיתי שום דבר. גם עכשיו עשיתי משהו, לא עשיתי כלום. כשבא שמואל הרמתי, שאמר לו הקדוש ברוך הוא, לך ותמליך לי את אחד מבניו של ישי, מי היה האחיו הגדול של דוד? אליאב. אליאב היה האח הגדול. כשהוא הגיע לשם, זרק אותו. הסתכל על גובה קומתו, על מראהו ועל גובה קומתו, אמר זה מלך המשיח. באותו רגע הקדוש ברוך הוא לקח לנו את הנבואה משמואל. אז מה שמואל אומר? זה מלך המשיח, גבוה, תראה איזה גובה קומתו, יפה צוהר. אומר לו השם, אל תסתכל על מראהו ולא על גובה קומתו, כי נאסתיהו. מחלוקת גדולה מאוד בראשונים, ראיתי מחלוקת עצומה. זה היה לפני המקרה. יש אומרים שזה היה לפני המשיכה, זה מחלוקת. אבל תשימו לב טוב רבותיי, מחלוקת ראשונית, האם באמת אחיו הגדול של דוד היה צריך להיות מלך ישראל או לא? יש ראשונים שאומרים שכן. דוד לא מדובר, לא דוד היה צריך להיות מלך. מי? אחיו הגדול, לא הקטן. יש אומרים, לא, דוד היה מיועד להיות מלך. בפרט שמעשה המשיכה היה לפני כן. יש אומרים. שימו לב טוב, יש אומרים שהיה צריך לקבל אחיו הגדול גדולה בכל מקרה. אבל הפסיד אותה, למה הפסיד אותה? בגלל שהוא כעס על דוד. וגם קראנו לפני כ3 שבועות, ויקצוף משה על פיקודי החיל. 4 פסוקים לאחר מכן, ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם את משה. שואלים חז"ל נדרים כ"ב, איפה משה רבנו? משה רבנו בא וצווה את עם ישראל, רוצה להגיד להם הלכה, פתאום התורה אומרת לנו מה? ויאמר אלעזר הכהן לאנשי הצבא, זאת חוקת התורה. איפה משה רבנו? איפה משה רבנו בכל הסיפור הזה? אלא, אומרת הגמרא, מכאן שמשה כעס, נשתכחה ממנו הלכה. דוגמה מפורשת, דברים כ"ב. עכשיו הגמרא נותנת לו כמה דוגמאות. תראו מה זה? כעס, איך אומרים? 1 ועוד 1 שווה 2. כעס שווה שכחה, שווה טעות. זה לא חס ושלום פעם, הלוואי והכעס שלנו כמו משה רבנו, אם אנחנו כועסים כמו משה רבנו, יש לנו מצווה לשם שמיים. אבל משה רבנו לדרגתו, לדרגת משה רבנו עליו השלום, שקצר גם על אונן, גם על מה שקרה פה, את אנשי הצבא, כי זה היה בנות מדיין. מכל מקום, גם לגבי המן, מה שקרה שם. אבל היה לו לדרגתו, כתוב בילקוט ראובני, לדרגת משה רבנו 6 פעמים. מכל מקום רבותיי, תשימו לב טוב, בגלל שמשה כעס, זה מציאות. כעסת, שכחת. זה קשה. אתה רוצה לפוס על ילד, תכעס. תראה לו, למה אתה עושה את זה? לפעמים צריך לגעור בו. כמו שכתב הרמב"ם, כמו שכתוב פוסקים. לפעמים צריך להוכיח. אבל שלא יהיה כעס על לב, אלא שזה יהיה הכל, איך אומרים, בחוצה, אין קשר ללב. שכלית. לפעמים ילד, אומרים אל תצעק, נכון? איך כתב הרמב"ן באיגרת? בעולם שמה יעשה אדם, תמיד ידבר בנחת, לכל אדם, בכל עת, בכל זמן. יהיו דבריך תמיד בנחת. אדם רואה ילד עולה על חלון, אין שם מסורגים. לא יצעק לו? תגיד לו, ילד,
תיזהר. מה, לא יצעק? יצעק, לא על זה דיברו. דיברו על דברים מצבים מסוימים. אבל רוב הזמן יהיה כך. אבל שקורה איזה משהו צריך, הוא רוצה להראות כעס, יכול, אבל שיהיה כעס הפנים. איך כתב המערכו? המערכו כתב שמורי ורבי האריזה, כך הוא כתב בכוונות, היה נזהר מאוד מעוון הכעס. והיה מזהיר אותי מאוד, ולמרות שהייתי לומד עם אחי, כותב המערכו, והיה מלמד אותו קבלה, והיה כועס עליו שלא מבין, האריזה אומר לו, תיזהר מאוד לא לכעוס. קשה, נכון. סיפרתי לכם פעם שסיפרו לי, אדם בליל הסדר יושב כמו מלך, שולחן 20 מטר, אני יודע כמה, מלא אורחים. יש לו שולחן קטן בקצה של השולחן, הוא יושב עם כיסא נוח. הילדה שלו מחכה כל היום בצום, מחכה לאוכל רעב. הילדה שלו בוכה לאמא, אני רוצה להגיש לאבא את המרק הרותח. אני רוצה. והיא בוכה, היא אומרת, לא, בלתי זה מרק רותח. לא, אני רוצה. טוב, קחי, תעזבי אותי. איך אומרים, כערה כזאת היא רותחת. איך שהגיעה לאבא, היא חיליקה עם כל המרק הרותח עליו. הוא יושב עם כיסא נוח, ויש לו שולחן קטן. הוא נפל וקפץ, נתן מכה לשולחן, את כל האוכל והשנייה הפיל על האורחים. הוא אומר, איך אתה רוצה שאני לא יכעס? איך אתה רוצה? זה קשה, אבל תבינו רבותיי, זה עבודה, אין מה לעשות. עבודת המידות זה עבודה. איזה התגברות זאת, איזה הרגשה זאת, שמישהו אומר לך, אני רוצה לספר לך איזה משהו שסיפרו עליך לשון הרע. הוא לא רוצה לשמוע, אל תספר לי. איזה הרגשה, תעשו את זה פעם, תראו איזה הרגשה. לא רוצה לשמוע, לא מעניין אותי. תראה איזה הרגשה זאת. זה דבר עצום. למה? כי אדם, תדעו לכם, על פי הרפואה גילו, שאדם מספרים לו זה משהו מעניין, כל החושים שלו הולכים לדבר. סקרנות זה כל החושים שלו בתוך הדבר. תבינו, וזה עד כדי כך. זה איזו הרגשה רוחנית, זאת אומרת, לא רוצה לשמוע על לשון הרע. וזה רבותיי, זה דבר, זה עבודה. עבודת המידות זה עבודה. איך כתב הרמב"ם? כל המידות, תמיד אמצעי שלם. מידת הכעס ילך עד הסוף. למה ילך עד הסוף? בסופו של דבר, בכעס או גאווה, לפחות הוא להגיע לשביל אמצעי. אבל צריך לדעת, זה העבודה. זה העבודה שלנו. טוב, בגלל שהזמן כבר עבר לנו, לא הספקנו. משה רבנו עלה 3 פעמים בחודש אלול? לא, אבל אחד הפעמים שהוא עלה כתוב בכל שניות זה